תהיה מושלמת, הוא לא ישר בלי עבודה. אם אדם אומר, אני מחפש אוכל שהוא יהיה רק בריא, הוא לא יאכל. אם אדם אומר, אני מחפש חיים שהם יהיו רק טובים, הוא לא יחיה. עכשיו, אלא מה? שמה ההפך? שבנאדם, אז מה בנאדם יגיד, טוב, אז אני לא אכפת לי איפה אני אעבוד, לא אכפת לי מה אני אעשה? לא, יש כסוג של איזון. הרעיון הוא שאת צריכה לבדוק לעצמך בראש, האם את לא רוצה אותו, כי את מחפשת איזה משהו מושלם, או שאת אומרת, אני לא מחפשת מושלם, אבל אפילו באופן יחסי, בעינייך, יש לו יותר חסרונות מיתרונות. ואז יש לך, אבל את מתנתקת ממנו, ואת סופגת את העלות, שאת מפסידה את היתרונות שלו. אבל יש שני מצבים למה את יכול להיות שאני רוצה אותו. אחד, שאת פשוט מחפשת משהו מושלם. את אומרת, לא, אבל למה לא טוב לי איתו שם? אוקיי, בסדר, בעיקרון אין לזה פתרון, כי כל אחד יהיה משהו שלא יתאים לך, ובגלל זה זה זוגיות. עכשיו אפשר לעבוד על זה. כאילו ברגע שאת רואה חיסרון בבן אדם, את יכולה או להגיד, אני לא רוצה אותו בגלל החיסרון הזה, או להגיד, אוקיי, אני רוצה אותו למרות החיסרון הזה, ואני אעבוד איתו על החיסרון הזה כחלק מהזוגיות שלנו. כחלק מהמערכת יחסים הזוגית. זה אפשרות אחת. עכשיו, אפשרות שאני אגיד, לא, אני לא רוצה אותו, כי יש בו את החיסרון, לא רוצה אותו. עכשיו, איך מחליטים? אז את צריכה להיות כנה עם עצמך, לבדוק למה אני לא רוצה אותו באמת, כי הוא לא מושלם וכי אני לא מוכנה לקבל גבר לא מושלם. המילה מושלם נופלת אצלי אף פעם בלקסיקון. אני לא מגדרת אותו כמושלם, אני יודעת להבדיל בין צורך לבין רצון. אוקיי. כשאני אומר את זה לך, אני אומר את זה לא פרסונלי לך, אני אומר את זה לכל, אתה יודע, לכל מי ששמע את זה אחר כך. אני יודעת שהוא לא מושלם, אבל פשוט, כן, יש איזושהי אופוריה מאוד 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 כיף לי איתו. אבל יש איזשהו משהו, איזשהו צורך מסוים שאני יודעת שזה כמו חמצן מבחינתי. אני נורא סובלת שאני לא איתו. נורא סובלת. אבל אני אומרת לעצמי, זה צורך שלי כנראה. תקשורת זה צורך. אבל זה לא בגלל שאת לא איתו, זה בגלל שבאופן כללי את מרגישה צורך. אבל זה לא כאילו הוא פרסונלי. זה בדיוק מה שדיברנו קודם, נכון? מה היא אמרה עכשיו? היא אמרה, אני מאוד רע לי שאני לא איתו או משהו כזה, אבל היא אמרה, כי תקשורת זה צורך. זאת אומרת, היא אמרה, אני לא נהנית ממנו, אני נהנית מהצורך שלי שמתמלא דרכו. נכון? זה לא הוא באופן פרסונלי. את רוצה להתנתק ממנו או להתחבר אליו? להתנתק, נכון? אז מה שאנחנו מחדדים, זה שהסיבה, זה בדיוק אותו, בדיוק מה שדיברנו קודם. דוגמה, היא כשהיא איתו, מרגישה סוג של אופוריה וגן עדן, וכשהיא בלעדיו מרגישה גיהנום במרכאות. עכשיו, לכאורה זה יוצר תלות רגשית בבן אדם. אבל מה האמת? שלמה כל כך טוב לאיתו? לא בגללו. לא בגללו. זה כמו נגיד לדוגמה שאתה, נגיד, קונה באיזה מקולת. היום אחד הורים לך סוגרים את המקולת. אז אתה אומר, מה, אני מות ברעב? הוא אומר, לא, מה פתאום? אתה יכול לקנות במקולת אחרת. מה קרה? מה הסיפור? אבל כל פעם שהייתי בא למכולת, הייתי חוזר הביתה, היה לי מלא אוכל. נכון, אבל זה לא בגלל המכולת, זה לא שיש משהו פרסונלי במכולת הזאת. פשוט באופן נסיבתי, הוא היה בשטח, והייתה לך איתו אינטראקציה מסוימת, אבל את אותו דבר אפשר למצוא גם במקומות נוספים. עכשיו, אם לך יש צורך רגשי מאוד עמוק במשהו, הוא מספק לך אותו, את צריכה לזכור שאין לו בלעדיות על הדבר. זה לא שהוא באופן בלעדי, הוא היחיד בעולם שיכול לספק לך את זה. מבינה את הכוונה? עכשיו, יש כמה דרכים איך למלא את הצורך הזה. אחד, מתוכך, איכשהו ללמוד להיות יותר תקשורתית עם עצמך, להיות יותר תקשורתית עם הסביבה, בצורך העניין, ואז זה יוריד לך את הלחץ לצורך בתקשורת ממנו. אפשרות שנייה, לתקשר עם עוד אנשים נוספים. Okay. אלא מה, שיש לזה גם חסרונות, כי עכשיו צריך לחפש מישהו אחר, או לחפש בתוכך את המקום שמלא את מה שהוא ממלא אצלך. אבל מצד שני, להיות איתו זה גם כן בעיה. כי אני מניח שיש איזו בעיה אחרת. נכון? באמת שזה מה שיפריע לי. אני חושב, זה הדדיות. אני כנראה צריכה לחפש מישהו שכאילו רוצה את אותו צורך, נראה לי. כי אז יש הדדיות. בוא נדבר על זה. האם באמת, מה היא אומרת? היא אומרת ש... תראה, הוא גם הרי רוצה להיות איתך בקשר, אבל מסיבות אחרות כנראה. עכשיו, בוא נדבר על זה. האם באמת בזוגיות צריך... ששני הצדדים יהיה להם את אותו צורך. מה זאת אומרת? מה הכוונה? נגיד שלה יש צורך, סתם אני אעשה בדמות אב, האם צריך מישהו שהוא יהיה לו צורך בדמות אם? נניח, סתם. אם נגיד היא צריכה תקשורת, האם גם הוא צריך, האם היא צריכה לחפש מישהו שיהיה לו את אותו רצון
שיש לה ביחס אליו. זאת אומרת שגם הוא מאוד ירצה את התקשורתיות הזאת. נגיד. נכון? עכשיו, מה האמת? מה האמת? שלא צריך. לא צריך בדיוק את אותו צורך. אני אסביר. אם לי יש לך צורך דומיננטי, אני מחפש את תקשורתיות, אז את צריכה למצוא מישהו, קודם כל שיספק לך את זה, אבל לא בכך שהוא גם צריך את אותו דבר בדיוק באותו עצמה שאת צריכה. זאת אומרת, אם הוא לא מעונן בתקשורתיות, ואז במילה הוא לא מספק לך את מה שאת רוצה, אז הוא לא מתאים. אבל יכול להיות שהוא איתך מסיבות אחרות בכלל, הוא איתך מסיבות לא יודע מה, שמספיק חזקות בעינייך, מספיק ראויות. זאת אומרת, יכול להיות שהוא איתך מסיבות שאת לא רוצה שהוא איתך מהסיבות האלה. אבל אם הוא איתך מסיבות, שאת אומרת, או, זו סיבה נראית לי סיבה ראויה, והוא איתך מהסיבות האלה, אז לא בכך שהוא ירצה להיות איתך מאותם סיבה שאת רוצה להיות איתו. מספיק שהסיבות הן מספיק חזקות משני הצדדים, ושכל אחד מלא לשני את הצרכים שלו. זאת אומרת, מה שמחויב עבורה, ושהוא ימלא עבורה את הרצון, נגיד, לתקשורתיות. עכשיו, אם הוא לא מעוניין בזה בכלל, נגיד, לא מעוניין אותו לדבר איתה, נניח, או לא מעוניין בשיחות, נגיד, אז הוא, ממילא, היא לא צריכה לרצות אותו, לא להיות איתו, לא בגלל שהוא לא מחפש תקשורתיות, אלא בגלל שהוא לא ממלא את הרצון שלך בתקשורתיות. לא אכפת לנו מה הוא מחפש. מה שמשנה זה האם את מקבלת את מה שאת מחפשת. עכשיו, מה שאני בעצם בא לחדד, שאם היית מקבלת את מה שאת מחפשת ממנו, גם אם הוא לא מחפש את זה, מה אכפת לך? אלא אם הוא ממלא אצלך את מה שאת, את מה שאת מחפשת, אז מה אכפת לך, מה האינטרס שלו בכלל? מה את חושבת? מה את אומרת על זה? לא בהכרח הבן אדם שאני צריכה להיות איתו צריך להיות בעל אותו רצון, אלא רק צריך למלא את הרצון שלי, והוא יכול להיות עם הסיבות שלו. אני מבינה שכנראה אם אני אהיה עם מישהו ואני אשאר, אז זה מהסיבה שהוא כן ימלא לי את הרצון שלי. נכון, אבל אוקיי, עכשיו מה הסיפור עם אותו בן אדם? שהוא לא ממלא את הרצון בכלל, שהוא ממלא לך אותו באופן יחסי? באותם רגעים שאנחנו כן מתקשרים, בשיחות בטלפונים ובפגישות, האינטראקציה היא מושלמת. אבל, איפה האבל? יש הכל טוב. בין לבין. ומה לדעתך עומד שם? האם זה עניין של הזמן יעשה את שלו, או שגם הזמן לא יעשה את שלו? אני חושבת שזה לא עניין של זמן יעשה את שלו, כי כבר הגענו למספר פגישות שזה בעצם כבר קשר. זה קשר. איך את מסבירה את ההבדל בין מה ש... איך את מסבירה את הפער בין האינטראקציה נגיד בטלפון למשהו אחר? עוד פעם, הפגישות איתו פנים מול פנים וגם בטלפון הם... אז איפה החיסרון? החיסרון זה שמפגישה לפגישה יש איזושהי אי-ודאות. בראש שלך או גם בשפה שלך? אני רואה התנהגויות. הבן אדם לא דואג ליצור תקשורת. אוקיי, שנייה. הוא יכול להיעלם. אוקיי, אבל מה האמת? שהוא באמת יכול להיעלם, אבל אולי זו פונקציה של זמן. תראי, כמה הוא יצר ממערכת יחסים לאחרונה? תראי, יכול להיות שהוא עוד לא סגור על עצמו, מה שנקרא. אבל אולי זה כן עניין של זמן. אני מבין מה שאת אומרת. מה שאת אומרת זה כזה דבר. כשאת פוגשת אותו, רגע, בנראה מכאן הוא נכון. כשאת פוגשת אותו, אז הכל טוב ויפה ונחמד וכו' וכו', אבל איך שאתם, כל אחד הולך לדרכו, הוא כאילו יש לו גם התנהגות מסוימות שאולי הוא בכלל לא רוצה אותך, אולי הוא לא סגור שהוא רוצה אותך, או משהו כזה. כן. אוקיי, ובגלל זה את נגיד שוקלת לחתוך ממנו, כדי לא להיפגע או מה שזה לא יהיה. אני לא פגועה, כי זה מבלבל. אוקיי, אבל את צריכה להבין שיש תהליך הסתגלות. אני פשוט, תראה, יכול... אין לי בעיה להגיד לך תעיף אותו לזזל, את יודעת, אבל השאלה מה האמת, כאילו יש תהליך. לא יודעת, אני אגיד לך משהו, הוא לא, זה לא טיפוס, זה לא התנהגות גברית טיפוסית. אתה מבין, יכול להיות שהוא באמת מיוחד. אז זה פשוט כנראה מפתיע, כי זה לא התנהגות גברית טיפוסית. מה זה? כשהיה לי מישהו רציני שבאמת מאוד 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 רצה, לא היה לי אי ודאות, הוא תמיד דאג... אבל מצד שני, בסופו של דבר, את לא איתו ביחד, אם הוא שמאוד מאוד מאוד רצה, נכון? את יודעת, כאילו, בכל אחד יש את החסרונות שלו. כן. כאילו, צריך לזכור את זה, היה לי מישהו הרי מאוד לא רצה, אבל הוא היה עם התנהגות מאוד גברית, אבל בסוף, בבטם ניין, אחר כך הוא גם מאוד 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 לא רצה. ואתם מאוד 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 לא רציתם להיות ביחד. מצד שני, יכול להיות, ההוא שהוא הססן, יכול להיות שבעוד חודש הוא פתאום יגיד, אוקיי, את האחת, תכף אני אגיד לך גם איך אפשר לבדוק לאיפה הרוח נושבת, או לאיפה היא יכולה לנשוב, אבל יכול להיות, שהוא, אם אחרי כל היסוסים שלו הוא יגיד לך אני רוצה, אז הוא כן יהיה שם. יש גבר, לדוגמה, יכול להיות מצב, שהוא מאוד נואש, מאוד בודד, לא יודע מה, ואז הוא מוצא אותך, ואז יאללה, כל היום ביחד, ומחזר אחרייך, ואת אחת ויחידה, ואז הוא גם ממצא את הקשר,
ואז מתחיל, ואז הוא מתחיל להיות הססן. ואז כשאת כבר איתו, עכשיו הוא מתחיל לו בספקות אם הוא רוצה אותך או לא רוצה אותך, ואז זה מוביל לפרידה. אבל אצלך למזלך, היסוסים של הגבר נמצאים בהתחלה. זה לא שהוא כבר איתך, הוא מתחיל להסס, הוא עוד לא איתך, הוא מהסס. אז יכול להיות שהוא את שלב היסוסים עושה בהתחלה, ולאט לאט הוא יותר יקשר אלייך רגשית, הוא יותר כאילו יתביית לכיוון שלך, ואז הוא יישאר איתך. מנה, יכול להיות שזה שהוא מהסס, זה דווקא סימן טוב. כי כל בן אדם יש לו גם את השלב של היסוסים, אז הוא אומר, רגע, מה עדיף לי להיות איתה, ואת כל היסוסים להדחיק בצד, ולהביא אותם החוצה עוד שנה, או שעדיף עכשיו להביא את כל היסוסים וכל הספקות, ושאני איתה, אני איתה. מבינה את הכוונה? עכשיו, עכשיו, איך את יכול... זה עוד זווית להסתכל. עכשיו, כי הרבה פעמים אומרים, אבל הוא היה ככה וככה, אז אם הוא כל כך טוב, למה את לא איתו? כאילו, אז הוא היה לו חיסרון אחר. עכשיו, עכשיו, איך את יכולה לדעת על הבן אדם עצמו, ממה נובע היסוסים שלו? אז יש דרך לדעת, יש כיוון או דרך לשקלל את העניין. לכאורה, יכולות להיות כמה סיבות למה בחור מתנהג כלפיה בצורה של חוסר ודאות. הוא כאילו משדר לה שהוא לא בטוח שהוא רוצה אותה. משהו כזה, זה ה... אבל זה רק בין לבין. כן, לא, בין לבין, הבנתי. כשאתם נפגשים, הוא רוצה אותך. אבל בין לבין, אז למה לא התקשרת? מה, אז כאילו מה, זהו נפגש. אני מבין מה את מתכוונת. עכשיו, ואני מניח שזה גם מעבר לזה. לא רק למה להתקשרת, אולי יש גם דברים מעבר לזה שמשדרים שהוא לא הכי סגור בכיוון שלך. עכשיו, איך אפשר לדעת ממה זה נובע? לכאורה, יכול להיות כמה סיבות. שירות אחת שהבן אדם, הוא בן אדם מיושב בדעתו, שהוא לא רוצה להחליט מהר. הוא אומר, לא, אני רוצה עוד ועוד ועוד ועוד. הוא כן רוצה לרצות, הוא כן רוצה למצוא את האחת שהוא ירצה רק אותה, אבל הוא לא רוצה בבת אחת להגיד, טוב, אותך. הוא אומר, לא, זו החלטה פזיזה מדי, אני פתאום אני לא ארצה אותה. אז זה אפשרות אחת. זאת אומרת, אפשרות אחת שהסיבה שהוא מתנהג ככה, זה דווקא במקום חיובי אולי, או במקום לגיטימי. אפשרות שנייה, למה הוא מתנהג ככה? כי הוא לא החלטי, לא יודע לקבל החלטות, לא יודע מה הוא רוצה עם עצמו, לא בטוח שהוא רוצה זוגיות, לא יודע איך קוראים לו, הוא קשקשן. איך יודעים, אז מה הוא מחפש? איך אפשר לקבל כיוון? זה לא תשובה מוחלטת, אבל איזו אינדיקציה. בודקים איך הוא בחיים שלו בשאר התחומים. אם בכל שאר התחומים שלו הוא בן אדם שבורח במחויבויות, בורח מהתחייבויות, עוזב כל הזמן מקומות עבודה, מחליף מקצועות, גר אצל ההורים, לא לוקח פה, לא לוקח... אם הוא בן אדם שבאופן כלי בורח במחויבויות, אז זה בן אדם שהסיבה שהוא לא מתקשר אליו זה כי הוא פשוט מפחד להתחייב מול עצמו שהוא רוצה אותך. אבל אם זה בן אדם שבאופן עקרוני הוא לא בן אדם שבורח במחויבויות, הוא כן... מתלבט מה אני רוצה ללמוד, אבל בסוף הוא מחליט ולומד את זה. הוא כן מחליט איפה אני, הוא כן יכול להיות שהוא עובר מקומות עבודה, אבל הוא בסוף שהוא זה, הוא הולך על איזה משהו, על איזה מטרות, אז זה חלק מהתהליכים של שעוברים עליו, רק שהוא מתביית על הדבר. בהנחה שהוא גם מצהיר, אני כן מחפש קשר רציני. לפחות ברמה הצהרתית, יכול להיות שאני לא מחפש, אבל אם הוא אומר, אני מגדיר, הוא מחפש קשר רציני, ובשאר החיים שלו הוא גם רציני. כי יש כאלה שהם כאילו אומרים שהם מחפשים, נגיד קשר רציני, אבל בפועל בחיים שלהם הם לא רציניים בכלום. כאילו, אתה מחפש קשר רציני, זה כמו אני מחפש לזכות בלוטו בלי למלא לאותו, משהו כזה. בסדר, סוף שבוע אני אתחיל לעשות דיאטה מחר, אני אפסיק לישן מחרותיים, משהו כזה. עכשיו, הבן אדם הזה באופן כללי, לפי מה שאת חושבת, הוא טיפוס שמפחד ממחויבויות או שלא? או שגם וגם, ואני מניח שזה יהיה גם וגם, אבל מה יותר דומיננטי? מבינה את הכיוון חשיבה כדי לדעת לזהות מה יש שם באמת. זה לא בהכרח. לא, לא, אבל תראי, למה שגבר, תראי, אם הוא אומר לה, אני לא מכתירי, יכול להיות שהוא בכלל משקר אותה. גם זה יכול להיות שהוא משקר אותה, רוצה לנצל אותה, לא יודע, אבל גם אופציה. אבל בוא נלך על האופציות היותר, הפחות דרמטיות. כי היא לא כל כך טיפשה שמישהו רוצה לנצל אותה ומסתכל לה בעיניים והיא כאילו מצליח לרמות אותה. בוא נגיד, או שהוא כל כך חכם, שהוא להיות, היא לא טיפשה, אבל הוא יותר חכם מנהניך. אבל לא משנה, בכל מקרה, אם נגיד היא יוצאת איתו וטוב לה, אבל אז בין לבין נגיד הוא לא מתקשר. עכשיו, מה זה בדרך כלל אומר? בהנחה שהוא כן מחפש קשר רציני, זה משהו פשוט מפחד ומחויבות לצורך העניין. יש לו את הפחדים הקלאסיים של פחד ומחויבות, פחד מהגדרה, פחד ממסגרת, פחד מתלות רגשית, פחד מ... הוא מפחד, הוא יודע, יכול להיות מצב, שהוא יודע שאם הוא יאהב, הוא כל כך יאהב, שהוא התחיל להיכנס לחרדת נטישה, אז הוא מפחד לאהוב. אבל יכול להיות, זה יכול להיות. שיש לו את כל הדברים האלה, וצריך איזה פוש מסוים בשביל לדחוף אותו למקום הזה, כי הוא רוצה את זה בכל זאת. ואז,
שהגיע למקום הזה לא כל כך נאמן ואוהב. נכון, נכון. השאלה איך היא יכולה לדעת מראש, לקבל איזה אינדיקטור, האם הבן אדם הזה הוא בן אדם שהוא באופן עקרוני, סיסטמטי, בורח מחויבויות, הוא לא גר במקום קבוע, לא, או שהוא בן אדם, לא, הוא לא בורח מחויבויות, הוא כן נציב, הוא כן פה, הוא כן שם, אבל כרגע זה נראה לו דבר גדול מדי, זוגיות, ולכן הוא לא רוצה ישר להיות באינטנסיבי. יש עוד אופציה, אז אולי יש מישהי אחרת גם, יש שתי. בסדר, זה אבל זה תמיד אותו דבר. אני שאלתי אותו מתי הקשר האחרון שלו, והוא אומר שהוא צריך בספטמבר להתחתן, אז אמרתי לו, אוקיי, מתי נגמר הקשר איתה? אז הוא אמר לפני 8 חודשים, ואמרתי לו, בהפסקה הזאת של 8 חודשים, היה לך קשרים? הוא אומר, כן, כל מיני קטעים קצרים. הוא באופן כללי, נראה לך טיפוש שהוא בורח מתחייבויות בתפיסה שלו? לא, הוא נראה לי גבר מאוד שאפתן, גבר חזק. שאפתן שגם משיג את השאיפות שלו. כן. יש מישהו שאומרות שאפתן בדיבורים, אבל תן במיצוע. הוא לא היה, בכל אופן הוא לא הציג את עצמו בתור גבר חכם. הוא לא הציג את עצמו בתור חכם. לפעמים החכם לא מציג את עצמו כחכם. החכם לא מציג את עצמו כחכם. כן, הוא מעטיף שלא, אתה יודע, תסביר, אני אשתמש בזה בלי להציג את זה. כן, כנראה שזה מה שהוא עשה. ואז מפגישה לפגישה אני קולטת כמה בן אדם גאון יושב מולי. ומה את חושבת שקורה שם? מה לדעתך הסיבה שבגללה הוא לא מתקשר נגיד בין דייט לדייט נגיד? אני לא חושבת שזה העניין הזה של להתבשל, אני חושבת שזה... מה, הוא לא בטוח שהוא רוצה קשר? הוא לא בטוח שהוא רוצה אותך? נראה שיש לו סריטה, יש גברים שיש לו את הסריטה הזאת של הם אוהבים נשים שמתעוללות בהם, ואז הם נהנים מהאתגר. כי הוא לא מחפש את הקשר הרציני לצורך העניין? לא, נראה לי שלא. כי הוא מזכיר לי איזשהו... איזשהו... אוקיי, אבל שנינו יודעים שאם היית בטוחה בזה, אז גם הייתי איתו בקשר. עכשיו השאלה היא איך מבררים את הדבר. אני לא יודעת לברר, כי ששאלתי אותו אם יש לו מישהי, אז הוא... למה לא לפתוח איתו את זה? להגיד לו, תגיד לי, אתה מחפש קשר רציני, מה אגיד לך? תגיד שכן. אני מניח. נכון? פורמלית, הצהרתית. הייתה לי שיחה איתו, אמרתי לו, תראה... לא, רגע, אני רוצה לחדד את זה יותר. נגיד, את אומרת, אתה מחפש, אגיד לך כן. אגיד לו, אוקיי, אתה רוצה לבנות איתי זוגיות? אם אני מתאימה לך, אגיד לך כן. אז למה אתה לא מתקשר ביניהם? פשוט לשים לו, למה לא התקשרת? שיהיה לפתוח את זה. הוא אמר, כי זה אני. כי ככה אני, כי כזה אני. אוקיי, אתה מוכן להסביר את זה? מה זה כי זה אתה? מה זה, התנהגות, כאילו, מה זה? לא, לא, לא התווכחתי איתו. לא, לא בקטע שלי להתווכח. בן אדם שומע לך, כי זה אני, זה לא כתשובה מפגרת. מה זה כי זה אני? הבנו, אני יודעת שזה אתה, ושאלתי רק למה, אני רוצה להבין מה זה מאחורה. מה זה כי זה אתה? מחר תהיה איתו בזוגיות, תגיד לך, כי זה אני. מה זה כי זה אני? מה זה, חתול בשק? אבל זה מראה לי, כאילו, אתה מבין, זה מראה לי שסבל, אז אני מבין מהם הדברים שחשובים לך, ואני שמה לא, זה לא קשור מה חשוב לך, זה אני לא חשוב לי כלום, בכלל, את אומרת לו, תקשיב, זה לא שזה חשוב לי, אני רוצה להבין מה האמת אצלך. אני רוצה לדעת מה האמת. אתה, למה אתה רגיל? אתה רגיל לו להתקשר, אתה מפחד לו להתקשר, מה האמת? מה האמת מאחורה? לפתוח איתו את זה. עכשיו, אם הוא לא מסוגל, אם הוא לא מסוגל להיכנס לזה בהסברים, תגיד לה, שלא תדבר, שתדבר אחר כך. אני אומר, בעיקרון, אם הוא לא מסוגל להתחיל להסביר, אז הוא גם כן לדעתי לא מתאים לך מסיבות אחרות בכלל. אם בן אדם מתנהג באיזו התנהגות, ואת אומרת לו, בוא נדבר על זה, אומר לך, ככה כזה אני, אז הוא גם כן לא מתאים. הוא לא מתאים לזוגיות בכלל. למה? כי כל פעם שתהיה איזה בעיה, הוא גיל לך כזה אני וזהו. כאילו, מה נסגר? עכשיו, זה לא על הקטע שהוא לא מתחשב בך, זה הקטע של לנסות להבין מה יש מאחורה. זה לא, הוא לא צריך להתקשר אליך כי אמרת לו חשוב לי שתתקשר אליי. זה לא עובד ככה. את רוצה שהוא יתקשר אלייך לא כי חשוב לך, כי חשוב לו להתקשר. כי אם אתה בונה זוגיות, אז תתקשר. מבינה מה אני אכוון? עכשיו, זה לא הקטע שאת אמרת לו והוא לא מתקשר. השאלה היא, למה הוא לא מתקשר? מה יש מאחורה? אז הדרך הכי טובה לדעת, זה פשוט לברר עם הבן אדם, ואז או שזה אף ימין או שזה אף שמאלה. או שאתם תולכים את הקלפים... ממש לא, עוד לוקחת את זה לאט. אוקיי, בין כמה הוא נגיד? 28. אוקיי, לאט, אוקיי, למה לאט? כאילו, מה הפירוש של לאט? כי מה? כי... אבל הוא רוצה בסוף להגיע ל... לאבסולוטי, לצורך העניין, או שהוא אומר, אני רוצה לקחת את זה לאט, כי אני אפילו לא יודע אם אני רוצה בכלל מחויבות. מבינה את הכוונה?
שאלתי אותו ככה, אני כאילו, אתה יודע, אני פשוט שומעת את התשובה הזאת, אז אני מבינה, אוקיי, אם אני מגיעה למצב כזה שאני צריכה להתחנן, אז... למה להתחנן? את לא צריכה להתחנן, את צריכה לברר. אם אני מתחננת ליחס, אז זה... אני אתן לך טיפ, אני אתן לך טיפ, אני אתן לך טיפ. כל מיני שיסתכל מהצד, יגיד, אז הוא לא מעוניין, ולא תהיה, לא משנה הסיבה שתהיה, אם הוא לא מתעניין, זה לא מעניין. לא, זה לא בהכרח נכון. למה זה לא בהכרח נכון? כי הרבה פעמים בן אדם כן מעוניין, אבל יש לו איזו בעיה רגשית, שהוא כן שווה להשקיע כדי לפתור אותה. לפעמים זוגות מתחתנים, ואחר כך מתברר שיש איזו בעיה, ואז משקיעים משאבים ופותרים את זה. זה לא בהכרח שהוא לא מעוניין. יכול להיות שהוא מעוניין, אבל הוא מפחד. לא קורה לדברים שאת מעוניינת להתחיל עם מישהו, פשוט מפחד להתחיל איתו. אז מה זה אומר, שאת לא מעוניינת? לא, את מאוד מעוניינת, את רק מפחדת. מסכימה איתי? זה שמישהו מתנהג בצורה מסוימת, זה לא משהו לא מעוניין. עכשיו, אני אתן לך טיפ איך לזרוק מישהו בלי רגשות אשם, ושתהיה שלמה עם זה לגמרי. על ידי שאת ממצה את כל מה שאת יכולה לעשות מולו. עכשיו, מה זה אומר? זה לא, אבל אמרתי לו שיתקשר והוא לא יתקשר. זה לא זה. כי זה לא נכנס דוח. אני עושה כאילו זה עם כל זוג שבא אליי. זה כאילו, יש את כל הדפוסים האלה שאומרת, אבל אמרתי לו לא לעשות את זה, והוא עושה הפוך. אבל אמרתי לו, אבל אמרתי לו למה הוא עושה את זה? פתחתם את זה לעומק פנימה, למה? אמרתי לו לגבי השיחה הזאת של טלפון, אמרתי לו, תראה, זה דבר כאילו מאוד חיוני, זה כמו שאני מדברת כל יום עם אח שלי, ואני לא, אמרתי לו, אני לא זקוקה לשיחות נפש איתך, יש לי חברות, אנחנו חופרות אחת לשנייה ואנחנו אוהבות את זה, אבל... יחס כזה. זה אמרתי לו, איזושהי התייחסות, כמו שאתה מדבר כל יום עם אמא שלך, וגם בטח זה לא שיחות ארוכות, אלא אני בסדר, הכל טוב, טה-טה-טה, מסיימים שיחה. ואז אמר לי, כי זה אני. צריך להגיד, הוא מדבר כל היום עם אמא שלו, זה אחד מהסיבות, למה הוא רוצה לקחת את הכסף הזה. אני יכול להגיד לך שאחת הסיבות שהוא מדבר עם אמא שלו. הוא לא יודע, אבל אני אמרתי, בתור דוגמה. הוא באמת מדבר כל היום עם אמא שלו? אני לא יודעת. לא, אם כן, זה אולי מסביר למה הוא לא מדבר איתך. אני לא יודעת, אבל נתת את הדוגמה הזאת. מה התגובה שלו? הוא לא מתקשר, זהו, אני למה? אם את לא תתקשרי, הוא לא יתקשר, זה היה כזה השאלה. אז הוא כבר, אני לא צריך... לא, אבל הקטע... לא, אוקיי. לא צריך לשאול. אני הבנתי, זה פשוט כאילו... כואב לי, זה הכל, כואב לי. אבל כאילו... זה לא שאלה. כאילו, זהו, זה לא... לא, אבל בוא נחדד את זה, גם אם... גם לא, אבל בוא נחדד את זה יותר. לא, אתה אומר כביכול... רגע, אבל בוא נחדד את זה יותר. שנייה, אבל בוא נחדד יותר. גם אם היא לא הייתה מתקשרת והוא היה מתקשר, זה די לא אומר שהוא מתאים לה, יכול להיות שהוא מחפש אותה לקשר לא רציני, גם זאת אופציה, גם אם הוא היה מתקשר מלא איפה נעלמת, אבל למה נזכרת עכשיו? ואחרי שהוא יונה לו נגיד, אחרי יומיים עוד פעם הוא לא מתקשר. לא, יש פה משהו מהותי בבן אדם, משהו, תראה, אם היא הייתה בטוחה ב-100% שהוא לא בעניין, אז גם היא לא הייתה בעניין שלו, כי היא לא רוצה מישהו שלא רוצה אותה, כאילו זה אין לה תכלית למלט את עצמה. אבל אם בספק, האם הוא רוצה אותי והוא לא... זה או שהוא פשוט מבולבן מעצמו לגמרי? אז אני אומר לך שאת הדברים האלה חושפים... אני מסכים איתך, אז אני אומר לך שיש תהליך, ואני אומר את זה לכולם, יש תהליך להאיץ תהליכי היפרדות במערכות יחסים. או התקשרות. התהליך זה לדי דו-שיח, שאתה פשוט מכריח את הבן אדם להסביר את עצמו. או להבין את עצמו, ואז תמיד קורה אחד מהשתיים. או שזה גורם לך להיות בטוחה שאת לא רוצה אותו, או שזה גורם לך להיות בטוחה שאת רוצה אותו. והבעיה נפתרת. אם לא מדברים, יש תמיד את הספק. רגע, הוא לא רוצה אותי, כן רוצה אותי. הכי טוב זה פשוט להכריח, לשבת, לדבר, ואין דבר כזה כזה אני. למה כזה אתה? מה זה אומר כזה אתה? שאתה לא... פשוט לפתוח אותו. מה זה אומר? שאתה לא מעוניין? אתה בספק? מה האמת? אוקיי, ואז כשמבררים, אז אין ספקות. אז את בלב שלם אומרת, לא רוצה אותו, כן רוצה אותו. אבל אם את לא יושבת איתו לברר את הדבר, אז את תמיד נשארת בספק. אז גם בעוד חצי שנה שאת לא תהיה איתו, תגידי, אבל אולי הוא היה מתאים לי. למה? כי לא ביררתי איתו, לא מיצית את האופציות. מבינה מה אני מתכוון? אבל יש תקשורת שהיא לא מילולית. יש איזה שם קודם של התנהגות. אני מסכים איתך, אבל היא לא מספקת. אני מבין שאין עניין. אבל אם היית בטוחה בזה ב-100%, את בטוחה בזה ב-100% שאין עניין, אז למה לא מתנתקת ממנו עד עכשיו? איך הוא עוד בראש שלך בכלל נמצא? כי כנראה... יש לי שאלה, אם עכשיו, יש לי שאלה, יש עכשיו מישהו... את מחפשת גבר שאוהב אותך, נכון? כן. עכשיו, אם אין לו בחניין, הוא לא אוהב אותך, אז את גם לא רוצה אותו. אם הוא לא רוצה אותך, את גם לא רוצה אותו. כי את רוצה מישהו שירצה אותך. עכשיו, אם את בטוחה שאין לו בחניין, אז איך בכלל זוכרת את השם שלו? מה לך ולא בכלל? טוב, אני חושבת שזה קצת
אתה יודע כמה בחורות תקועות על גברים? כי היא לא בטוחה, כי היא לא בטוחה שאין לה בו, כי היא רוצה שיהיה לה בו עניין, כי היא לא בטוחה שהוא לא רוצה אותה. למה? כי היא לא מצטעת הדבר, כי היא אומרת, אם רק הייתי עושה ככה, אם רק הייתי עושה ככה, זה נטייה נשית לקחת אחריות, כאילו זה דפוס נשי כזה לחשוב מה לא עשיתי בסדר. אבל זה לא קשור. עזוב, הוא מתוסבך, ואני פשוט הייתי צריכה כנראה לפרוק את זה, זה הכל, וכנראה אני צריכה להיגמל כמו כל דבר בחיים, כמו סמים, זה עושה לנו טוב. אבל אנחנו יודעים שזה לא טוב, ואז שצריך להיגמל לזה. אני אומר כמה דברים, בוא נסכם את זה, אני אומר כמה דברים. אחד, קודם כל זה לא רק דפוס נשי, זה דפוס גברי, וזה גם לא קשור לזוגיות, זה קשור לגבי כל החלטה שאתה מחליט, אתה תמיד אומר, אולי רק הייתי צריך לגור שם, אולי רק הייתי צריך לעבוד שם. ואחרי 20 שנה שאתה עובד פה, אתה אומר, אבל למה אז לא רציתי, אם רק הייתי נכנס לעבוד שם, מה שהציעו לי, אף פעם זה לא נסגר. עכשיו, הדרך להגיע, עכשיו, החלטות מוחלטות אין פה, אין איזה החלטה אבסולוטית. אבל דרך להגיע להחלטה יותר מהירה, זה כדי שמבררים כמה שיותר את הדבר, כמה שיותר שיש פחות ספקות. עכשיו, זה נכון שיש את הדפוסי התנהגות הבסיסי, כאילו, פעולות, אבל אף על פי כן יש לך ספקות, אתה אומר, אולי ככה, אולי ככה, הכי טוב זה לשאול את הבן אדם, למה עשית ככה? מה האמת? בוא נשים את הקלפים לשולחן, מה האמת? ואז, אם הוא לא יודע להסביר את עצמו, אז הרבה פעמים גם כן לא כדאי להיות איתו, בגלל שהוא לא יודע להסביר את עצמו, לא יודע להסביר, פירושו לא מבין את עצמו. לא מבין את עצמו, פירושו בעל תקשר איתו. בלי קשר. אם אדם שלא מבין את עצמו היום, מה יקרה אחר כך שתהיה מריבה, גם אז הוא להבין את עצמו. זה אני וזהו, אין דבר כזה. עכשיו, בהנחה שהוחלט להיפרד, אז הדרך הכי קלה לעשות את זה, זה לידי ניתוק זיקה, זה נקרא. כמו שעשו בסלולרי, שאתה יכול לקנות את המכשיר לבד וזה, אותו דבר ניתוק זיקה. מה זה אומר ניתוק זיקה? להבין בראש, אני לא רוצה אותו, אני רוצה את התחושות הטובות שהוא לי איתו, ואת זה אני יכולה או להשיג מתוכי, או להשיג את זה במקום אחר. זה הכל. זה הסיפור. הבנו? כן, אבל אפשר לחדד כשאתה... כאילו, אם מצפים למערכת יחסים מוחלטת, הזוגיות לא תחזיק מעמד. אבל אם יחסי זה כן. השאלה שלי, מה זה אומר היחסים? מה זה אומר באמת שתמיד יחסר משהו? אני אסביר יותר טוב את הסיפור של היחסי והמוחלט. בעיקרון, אם בן אדם מחפש זוגיות מושלמת, הוא יישאר בלי זוגיות. עכשיו, מה ההפך של זה? לא מחפש זוגיות מושלמת. עכשיו, אם בן אדם בכלל לא יחפש זוגיות מושלמת, הוא גם יישאר בלי זוגיות. זאת אומרת, לא תהיה לו משמעות לזוגיות. הזוגיות הטובה היא באמצע. שאתה מחפש מושלמת, אבל לא בשלמות אתה מחפש מושלמת. כל הרעיון של זוגיות זה שכל הזמן עושים יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב. זאת אומרת, כל הזמן מחפשים את השלמות. אבל אם אתה תגיע למצב שאתה אומר, טוב, אני ב-100% רוצה שלמות, באותו רגע אין זוגיות, כי אי אפשר זוגיות מושלמת. אם אתה תגיד, טוב, אז אני ב-100% לא רוצה שלמות, גם כן אין זוגיות. כי אז כבר אין משמעות לזוגיות, יכולת עם כל אחת או כל אחד, ובסדר, כי זה לא מושלם. כל המשמעות של זוגיות זה שיש משהו שאתה אומר, הוא הכי מושלם, אבל אני לא רוצה באופן מושלם שיהיה מושלם. אתה הבנת? מה הבנת? זה משחק כזה של התודעה. מה את מבינה? אבל כאילו אי אפשר, צריך למצוא את האמצע. אני אסביר את זה עוד פעם, בוא נחדד. אם בן אדם אומר, אני מחפש שאהבו אותי באופן מושלם. באותו שנייה הוא לא יכול להיות בזוגיות, כי אף אחד לא יכול לאהוב אותך באופן מושלם, אפילו אתה את עצמך לאהוב באופן מושלם. עכשיו, אפילו הוא שאתה רוצה שאהב אותך, גם הוא לא אוהב את עצמו באופן מושלם, אז יכול להאהב אותך באופן מושלם. אתה לא אוהב את עצמך באופן מושלם, הוא לא אוהב את עצמו באופן מושלם, ואתה רוצה שאוהב אותך באופן מושלם, אין אפשרות כזאת. עכשיו, מה ההפך של זה? מה הקיצון השני שבן אדם יגיד? טוב, אני לא מחפש מישהו שאוהב אותי באופן מושלם, מבחינתי בלב שלם, שאוהב אותי רק באופן יחסי. עכשיו, מההיבט הזה גם כן אין זוגיות. למה אין זוגיות? כי אז כבר אין משמעות לבן זוג הספציפי, כי כל אחד אוהב אותך באופן יחסי. כאילו, אז כבר מה עשי? אז מה הוא מיוחד? מה הוא שונה? מה הוא יותר טוב מישהו אחר? כל אחד באופן יחסי אוהב. אלא מה? שזוגיות נוצרת ממינון של אני רוצה מישהו שאהב אותי כמעט מושלם, אבל כאילו מה שהכי קרוב למושלם, אבל ואז ממילא אפשר לבחור מישהו יותר מישהו אחר, אבל אל תרצי יותר מדי שזה יהיה באופן מושלם, כי אם את יותר מדי תתפסי למושלם הזה, גם הוא לא אהב אותך בסוף. אבל גם צריך להגיד מה זה מבחינתי. זאת אומרת, באופן עקרוני בהחלטות, תחפש את הדבר האופטימלי, אבל לא בצורה אופטימלית. זאת אומרת, תגיד, אני מחפש את הדבר הכי טוב,
אבל אל תחשוב בטעות שהוא באמת הכי טוב. כי אם אתה תחשוב לא, אבל הוא חייב להיות המאה הכי טוב במאה אחוז, אז גם הוא לא טוב. נגיד איפה, נגיד, איפה אתה רוצה לעבוד דוגמה? תחפש עבודה שנראה לך שהכי תתאים לך, אבל אל תחפש את העבודה שתתאים לך באופן מוחלט. כי אין מוחלט. כאילו, אם אתה מכניס לתוך מערכת יחסים של שני בני אדם, של שתי ישויות, יחסיות, אם אתה מכניס לשם את המילה מוחלט, היא מפרקת להם את המערכת יחסים. אם אתה אומר, אני רוצה באופן מוחלט אהבה, הלך האהבה יחסית, אתה גם אמור להתאבד בעיקרון. בעינם שאומר, אני רוצה אהבה באופן מוחלט, הוא גם לא יכול לחיות עם עצמו, לא רק שהוא לא יכול לחיות עם בן זוג, גם עם עצמו הוא לא יכול לחיות. גם את עצמך אתה לא באופן מוחלט, אז אתה חי עם עצמך. לכן, החיים, כל האינטראקציה הזאת, היא קיימת על דברים יחסיים. ובאמת, אתה בוחר את המינונים, אז עכשיו בן אדם אומר, רגע, אז איך אני יודע מה לבחור? אז איך אני יודע איפה לשים את הגבול של רגע, זה אני לא מוכנה, אני מעדיפה להישאר לבד, וזה אני מוכנה בשביל לא להישאר לבד. איך מחליטים את ההחלטה? תשובה, לפי מה שאתה רוצה. זאת אומרת, שבן אדם צריך להגדיר לעצמו מה זה מבחינתו מושלם. לא, מה זה מושלם? אנחנו יודעים מה זה מושלם, שזה רק. לא, רק אוהב, רק חושם. כן. כן, אבל לדעת זה סוג של משחק, כי זה לא דברים אבסולוטיים. זה לא אבסולוטי, טוטלי, הוא רק אוהב, הוא רק חושם. אין דבר כזה. גם כשהוא איתך בדייט, גם אז הוא חושב על אחרות. לא רק כשהוא בין הדייטים לא חושב עלייך, גם כשהוא איתך הוא חושב על אחרות. ככה זה תמיד, אלא מה? עכשיו, במשחק אתה תחליט את החוקים שלך. אבל לא אבל אל תחליט חוקים אבסולוטיים. כי אם אתה אומר, אני רוצה טוטלי, שעכשיו רק עליי נגיד, שימשך רק אליי, שירצה רק אותי, באותו רגע זה יתפרק. לא משנה מה קרה לפני, מה קרה אחרי. אין מוחלט בעולם הזה. אם אדם אומר, אני רוצה להיות מרוצה ב-100% ממשהו, באותו רגע הוא מפסיק לרצות כל דבר. אי אפשר לרצות משהו שתהיה מרוצה ממנו ב-100%. אם אדם אומר, אני...